החלפנו את הריצוף והחלפנו לפרקט חדש, רכשנו ריהוט חדש, חיפינו את הקיר בעריכי קרמיקה גדולים. בנוסף בחדרים שינינו את גדלי המקלחות, כולל החלפה של כל פרטי האינסטלציה. יעל משוהם רכשה את הדירה הזאת לפני פחות משנה, והחליטה לשפץ אותה. היא תמיד חלמה על בית שמותאם לצרכים ולסגנון שלה, אלא שעם תחילת השיפוצים, תג המחיר קפץ בעוד 100,000 שקלים. לא תכננו להוציא סכום כזה גדול, שאיתו בעצם סיימנו את השיפוץ. המחירים בהחלט האמירו בזמן שעשינו את השיפוץ, וההוצאה מאוד מאוד גדלה. נתחיל מהשורה התחתונה והידועה מכולן. שיפוץ בית זה כאב ראש רציני, אפילו רציני מאוד. מי מאיתנו לא שמע את הקלישאה הנפוצה ביותר בתחום. אתם יודעים איך זה יתחיל, אבל לא איך זה יסתיים. אלא שלבלגן הרגיל ולחוסר הוודאות התווספו המחירים שזינקו בחדות בחודשים האחרונים. הבעיה הגדולה מתחילה כשלקוחות רוכשים בית, וכחלק מהתקציב שהם לוקחים בחשבון זה עלויות שיפוץ. ואפילו מתבססים על זה במשכנתא שהם מבקשים מראש. העניין הוא שעד שהם מקבלים את הבית ועד שמתחיל השיפוץ יכולים לעבור מספר חודשים, ובחודשים האלה מתרחשת עליית מחירים, ופתאום המשכנתא כבר לא מספיקה. על פי הערכות בתחום, בחודשים האחרונים נרשמה עלייה של 30% בתחום השיפוצים.